קטנה הייתי הרבה בפסטיגלים. נורא אהבתי ללכת, אהבתי לראות את זה, כי הייתי ילדה שמאוד אוהבת במות ומאוד אוהבת לשיר ומאוד אוהבת לרקוד, וזה תמיד עשה לי הרגישה נורא נורא טובה ונורא מלאה. ובשבילי הפסטיגל זה היה איזשהו חלום כזה, ועכשיו זה איזשהו סימון וי כזה קטן על משהו שנורא רציתי לעשות בתור ילדה. השיר האהוב עליי בפסטיגלים מכל הזמנים הוא הנסיך הקטן של אתניקס. הוא הולך בין אלפי כוכבים נודדות ציפורים עם נסיך מצויר מתוך ספר. השיר שאני הולכת לשיר בספשייל הוא שיר מיכאל של אתי אנקרי. זה שיר שבעיניי שירים כאלה כבר לא עושים בפסטיגלים של היום, הוא שיר שקט. נורא קל, אני חושבת, לכל ילד להתחבר אליו, כי הוא באמת מדבר על ילדה שמציקים לה קצת בבית ספר, שמשנים לה את השם, ואימא שלה יושבת ומנחמת אותה ואומרת לה שבאמת ככה, ככה אנשים עושים, שזה לא קשור אליה. רק לשם שלי קשה להתרגל. אז תאחלו לי המון בהצלחה. שואף, מאיה, הספרה שלך אגב היום היא 7, ואתם מצוינים.